שלום וברכה מוריי ורבותיי, בהמשך לסרטון משבוע שעבר בו דיברנו על ועשית ככל אשר יורוך בכל הנוגע למערכת הבחירות בפרט ובכלל בכל מהלך החיים שלנו, נשאלנו בשתי שאלות מהותיות וקשות. איך ביתו של מרן הרב עובדיה אינה תומכת בתנועת ש"ס? שאלה שנייה, מדוע המפלגות החרדיות אינן מתאחדות? ואני שואל על שתי השאלות האלו את הגברת הנכבדה, הצופה הקבועה של החיזוק היומי, את השאלה הבאה: מה אכפת לך? סיכמנו שהולכים לפי דעת תורה. סיכמנו שגדולי ישראל, כל אחד והגדול האישי שלו, הוא זה שמורה לו מה להצביע ואיך להצביע, ואם בכלל להצביע. מאותו רגע כל יתר השאלות אינן רלוונטיות. הרי לא מדובר כאן באמת בסדנת חינוך שמעניין אותנו איך מחנכים בת שתתמוך במפלגה של אבא שלה לאורך ימים ושנים. לא זה מה שמעניין את כבודך, ובוודאי שלא את כבודנו. מה שמעניין אותנו הוא מה עלינו לעשות. ופעם שאלו את הגאון הגדול, הרב אהרון יהודה לייב שטיינמן, מדוע כבוד הרב, המפלגות החרדיות אינן מתאחדות? שאל אותם כבוד הרב, למה? ואז התפרצו ושאלו אותו, מה זאת אומרת למה? זה היה גורם לאיחוד בעם ישראל. חזר כבוד הרב ושוב אמר, למה? ושוב חזרו ושאגו בפניו. זה יכל לגרום לקידוש השם עצום ולגייס אותם המונים שיצביעו לכוח התורה. ואז בשלישית שאל כבוד הרב, למה? אבל כאן כבר לא הפריעו לו. והוא המשיך ושאל את השאלה במלואה. למה אתם חושבים שלא חשבנו על כך? גם על זה חשבנו. עובדה התורה החלטנו שלמען עם ישראל צריך את הפיצול הזה. תסמכו עלינו גם אם אתם לא באמת מבינים מדוע. וזה התפקיד של כל אחד מהאנשים הקטנים כמונו. לסמוך על גדולי ישראל ולדעת שהם יודעים מה שהם אומרים. אתה לוקח כדור כי אתה סומך על הרופא. אתה נכנס לחדר ניתוח כי אתה סומך על המנתח. אתה מכניס את רכבך למוסך כי אתה סומך על המוסכניק. כולנו סומכים בסופו של תהליך על האנשים בעלי הניסיון. בחיים שלנו אין בעלי ניסיון גדולים יותר מגדולי ישראל. ולא רק שהם בעלי ניסיון, אלא האלוקים מעניק את העתיד שלנו לידיים שלהם ואומר להם, ככל אשר תורו, כך אני עושה. כי צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. ברכת הצלחה בבחירה הנכונה לכל אחד מאיתנו, וברוכים תהיו.